זה אחרת, נעלה לקריית אתא ונאמר שלום לרון פונטי. שלום, ערב טוב. מה העניינים? באמצע אימון תפסנו אותך. תחילת אימון, כן, אני ככה חכה להצטרף לבנות. יאללה, אז תעשי את החימום אחר כך. יום רביעי, פעמיים הפסדתן העונה להפועל כפר סבא. שמעת חלק מהשיחה שלי עם עדי? כן. יהיה לכם הרבה יותר קל ביום רביעי מן הסתם. אני לא יודעת אם זה הרבה יותר קל. פשוט אני חושבת שכל כביכול הציפיות עברו לקבוצה שלנו. שכולם לא... לא אנחנו אמנם, כולם כביכול אומרים בלי שנים לא יכולות, כמו שאמרתם. אני חושבת שזה ממש ממש לא נכון. עד כדי כך, את מכירה את עדי אגב? אני מכירה אותה, לא הכרות אישית מאוד גדולה, אבל אנחנו מכירות, כן. והתובנות שלך כאחת שלפני כמה ארבע שנים, לא, פחות משלוש שנים, היית בסיטואציה דומה בנבחרת ישראל, והגעת למשחק הכי חשוב של הנבחרת, משחק העלייה מול בלרוסיה לאליפות אירופה, עם מעט ניסיון, והצלחת להוביל את הנבחרת. נכון, בגלל זה אנחנו בכלל לא מזלזלות במשחק הזה, במיוחד לא בעדי. אנחנו כפר סבא אותה קבוצה, אמנם מוסרת אחרת, אבל הם אותה קבוצה, אותה מתקיפות, כמו שעדי אמרה, הם מאוד מאוד מגובשות. מה שקצת חרם לי לשמוע שאמרתם שאנחנו לא ככה, כי זה לא נכון, אבל לא משנה, זה... שאתן לא מה? מה זאת אומרת? רגע תסבירי. בניגוד לקריית אתן, זה היה קצת לא נעים לשמוע. לא, בניגוד לקריית אתן, כשבקריית אתן יש שחקניות זרות, זו הכוונה. כן, אבל זה לא אומר שהגיבוש שלנו הוא פחות טוב. ברור, לחלוטין לא. הכוונה הייתה לזה ששם אין שחקניות זרות ואצלכן יש. זה לא אומר שהגיבוש לא יכול להיות פנטסטי. אוקיי, אז זהו. אז אנחנו לא מזלזלות במשחק הזה בשום אופן. אנחנו באות לנצח כמו שבאנו במשחקים הקודמים, ופשוט... כמה נקודות הפסדנו את שניהם, ואין מה לעשות, אבל אנחנו באות מוכנות, אני מקווה. ולא משנה אם זאת תהיה שני, זאת תהיה עדי, זה... תני לי רגע אחת התובנה שלך כמוסרת שכבר חוותה את הדבר הזה, עצם הרעיון של פתאום להיות מוסרת ראשונה, כשהיא לא רגילה לזה ממש, במה זה תלוי? זה תלוי רק במוסרת של היכולת? ביכולת של המוסרת, מוסרת של היכולת זה נחמד. רק ביכולת של המוסרת, או שזה תלוי גם במה השחקניות האחרות נותנות באותו משחק, בכדי להכניס את המוסרת למשחק? ברור שזה תלוי, אני חושבת שזה תלוי בעיקר בשחקניות האחרות, כי במיוחד שיש מוסרת עם קצת פחות ניסיון, או קצת פחות שנים, אולי בתור מוסרת ראשונה, כל שחקנית אחרת תיתן יותר ממה שהיא בדרך כלל נותנת, וזה הוא מצב שיכול להיות מסוכן לנו. אוקיי. Okay. אם באמת כל אחת מהן תתעלה על עצמה ופשוט תעלה את המשחק שלה, זה יכול להיות מאוד מסוכן, ולא זה אנחנו לא מזלזלות בשום דבר. הפועל קריית אתא עונה, עירוני קריית אתא עם שלוש זרות, צירפתם זרה פולניה בחודש האחרון, משהו השתנה בקבוצה מהרגע שהגיע? אנחנו מתקדמות, אתה יודע, עובדים קשה, לא רוצה להגיד השתנה או לא השתנה, אבל אנחנו מתקדמות, עובדות, יש דברים יותר טובים, יש דברים פחות טובים, אבל אנחנו מאמינות ביכולת שלנו, אנחנו... אני מאמינה שאנחנו נשתפר, ואני מקווה שבניגוד לעונה הקודמת, אנחנו נגיע לשיא בזמנים החשובים. וזה מה שחשוב בסופו של דבר, להגיע במרץ לשיא, ולקראת ליל הסדר לעשות את הדברים הנכונים בסדרה הנכונה. בינתיים כשמשחקים משבוע לשבוע ולפעמים גם פעמיים בשבוע, לכן אין את החוויה האירופית כרגע, הליגה לא ממש... את יודעת, היא לא ממש מתגם מייצג למפגשים עם קריית אתא. זה מבאס כשחקנית? זה מבאס כי הם תמיד רוצים לשחק באיזושהי רמה גבוהה ולהתחרות עם יריב שהוא ברמה לפחות כמו שלך ולהתמודד עם זה, אבל עושים את המקסימום, ממש יש, אתה יודע, יש משחקים שהם... על הנייר לא, אולי בתוצאות אחרי זה, הם לא נראו כל כך מעניינים, אבל ההכנה, המשחק, והמשחק עצמו הוא עדיין קשה, אין כזה דבר ניצחון קל. אוקיי. ועובדים, עובדים. תמיד רוצים רמה יותר גבוהה, אז אנחנו לפחות ננסה לעבוד על עצמנו. ברמה האישית, ברמה האישית, רון, מה קורה מבחינתך בנבחרת? זה בסדר כרגע. סיימנו משחקי אימון עם אורה לוצ'קה. איך היה? היה לא רע. היו קטעים יפים, היו קטעים פחות טובים, אבל סך הכל היה... מה הקטעים הפחות טובים? פחות טובים זה כשהיו לנו נפילות ולא הצלחנו להתמודד איתן.
עם הגובה והכוח, ואז קצת היו נפילות מאוד גדולות, אבל מצד שני גם היו המון המון מהלכים של הגנה ו... ומלחמה והכל, ובאמת הצלחנו לשחק יפה איתם בהרבה קטעים. אני שואל את השאלה הזאת מכיוון שבקיץ האחרון בסיום הקמפיין האירופי, ליגה האירופית, מוקדמות אליפות אירופה, יצאת מאוד ממורמרת ממה שעבר עליך בנבחרת עם ארי זלינגר המאמן. כן, אבל מאז הרבה דברים השתנו, הרבה דברים עברו וממשיכים הלאה, קצים קדימה. דיברת עם ארי זלינגר אחרי כל הסיפור הזה? דיברנו, הכל בסדר עכשיו, אני בנבחרת, משחקים, תמנים. והאפיזוד ההיא שייכת לעבר. כן. יפה, אז ביום רביעי נזכיר שוב 7:30 בערוץ הספורט הפועל כפר סבא מול עירוני קריית אתא. יש עוד שני משחקים באותו יום, 5:30 באולם מטרו ווסט ממקף רעננה מול ממקף נווה שאנן, וב-8:30 באולם על שם רלף קליין, מכבי גלי משה אבן יהודה תארח את קוף תל אביב. רון פונטי, המוסרת של עירוני קריית אתא, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, נתראה. ביי.